טוב, אז אני רן, אני שף, אני אוהב לבשל, אני מבשל משהו כמו 20 שנה בערך. אני עושה את זה טוב מאוד, אני אוהב את זה, ואני אוהב להתעסק עם זה, וזה בעצם חלק גדול מהחיים שלי. מה שעוד אני אוהב את המשפחה שלי, יש לי אישה נפלאה ו3 ילדים, פה הם הרבה יותר קטנים, שהם היו הרבה יותר חמודים ופחות מציקים. אבל היום הם גדלו קצת, הבנים התאומים הם בני 10.5, והבת הגדולה בת 13.5, חמודים, מת עליהם. יש לי בית קפה שנמצא בכפר דניאל. כפר דניאל, למי שלא יודע, זה נמצא ליד אזור יער בן שמן, איפה שכביש 6 נפגש עם כביש 1. המקום נקרא איי קפה, אנחנו מגישים ארוחות בוקר מאוד מאוד יקרתיות, מקום פתוח רק בשישי ושבת. עכשיו, אני הגעתי לאיזשהו מצב, אם תקראו לזה משבר גיל ה-40 או משהו כזה, שבאמת הגעתי לאיזשהו גיל, אמרתי, אוקיי, יש לי את הבית קפה, ילדים, המשפחה, עבודה, מה הלאה, מה עושים עכשיו? מה הדבר שאני באמת רוצה או באמת זה? אז אחרי קצת חיפוש, החלטתי שאני הולך לעשות את התחרות הסיבולת הכי קשה של יום אחד שקיימת בעולם, וזה תחרות איש ברזל, האיירון מן, תחרות שלקחה לי 13 שעות ודקה. אם לתאר את זה בקצרה, זה מתחיל בשחייה של 3.8 קילומטר בים, בגלים, שעוד 1,500 איש יחד איתך נכנסים לתוך המים ושוחים באטרף מעליך. אחרי זה ממשיכים ברכיבה, מחליפים מהר בגדים, ממשיכים ברכיבה שלא פחות מ-180 קילומטר בקצב מטורף, ש-180 קילומטר רק לשם ההשוואה זה לצאת מפה באופניים ולהגיע בערך למצפה רמון. זה 180 קילומטר. ואחרי שמסיימים את האופניים, הדבר היחיד שנשאר זה לרוץ. ולרוץ, אם לקנח כבר אחרי תחרות כזאת, זה לרוץ מרתון שלם. 42 קילומטר ו-195 מטר, זה המרחק. עכשיו, כשאני בא לאנשים, בעיקר הרבה אנשים שמכירים אותי, או חברים שלי או משהו כזה, ואני אספר להם על עוד תחרות שעשיתי, השאלה הראשונה שאני תמיד מקבל, זה איזה מקום עשית, איזה מקום ניצחת. אז זה נורא מצחיק אותי, כי אני לא מגיע למקום ראשון, שני או שלישי או משהו כזה, זה ממש לא העניין אצלי. אז סתם, לצורך ההשוואה, שתראו איך אני עושה ומה אני עושה. הבחור הזה שמאחוריי, קוראים לו קריס מקורמק. הוא אוסטרלי, זכה פעמיים באליפות איירון מן בהוואי. אני עשיתי ב13 שעות, הוא עושה בפחות מ8, 7.54 ליתר דיוק. בן אדם הזה פשוט מכונה. זה מה שהוא עושה בשנה. 165,000 קילומטר הוא טס ממקום למקום. הוא מבקר בממוצע בין 10 ל-13 ארצות. ו200 ימים הוא נמצא מחוץ לבית, רק בשביל לעשות תחרויות ולהגיע מהם ולחזור. האימונים שלו, זה יותר. האימונים שלו זה 850 קילומטר בשנה של שחייה, 6,500 קילומטר של ריצה, ושימו לב לנתון האחרון, זה בערך מה שהאוטו שלכם עושה בשנה. זה מה שהוא עושה על האופניים בשנה, 30,000 קילומטר. עכשיו, אני עשיתי את החישוב שיקח לי בערך 5 שנים להגיע לקילומטרה שהוא מגיע בשנה. אבל היתרון הוא שהוא לא עושה את זה פי 5 יותר טוב ממני. אז בכל זאת יש לי פה איזשהו יתרון קטן. אז בכל זאת אנשים באים ושואלים אותי, בעצם למה אני עושה את זה? למה אני מעולל את זה לגוף שלי? וכבר עשיתי פעם אחת איש ברזל, אז למה אני ממשיך לעשות את זה ועושה עוד ועוד ועוד תחרויות? כי באמת, התחרות הזאת היא תחרות של סבל. זה בעצם לדעת לקבל את הסבל שלך במשך 7 שעות אם זה חצי איש ברזל או 13 שעות. אז האמת היא שחלק מהעניין זה בעצם הקטע של להיות לבד עם עצמך. אפשר לתאר את זה, חלק מתארים את זה בתור איזושהי חוויה חוץ גופית, של להיות ממש עם עצמך, בלי שום דבר, בלי רדיו, טלוויזיה, אנשים, פשוט להתרכז באיזה משהו אחד ולעשות את זה. דבר שני, זה כל הזמן ההתמודדות הזאת, של הכישלון מול הצלחה, של הגוף שאומר לך כל הזמן, די, אני לא יכול יותר, והראש שאומר לך, טוב, חייבים לסיים את זה, חייבים להמשיך הלאה. התחרות הזאת היא מאוד קשה. השחייה באיש ברזל לוקחת משהו כמו 1:50 שעה בתוך המים. אני לרגע בתחרות האחרונה לא ידעתי אם אני מסיים את זה או לא. התנאים הם לא תמיד אותם תנאים, למרות שהמרחקים אותם מרחקים. יש תחרויות שלמשל רוכבים אופניים בגשם שוטף. הייתה לי תחרות עכשיו כזאת באמסטרדם. זה היה די אסון, אבל ידעתי להתמודד עם זה וידעתי להסתדר עם זה. כלומר, התחרויות הן לא אותו דבר כל הזמן, אבל התוצאה שאני רוצה לקבל בסופו של דבר זה מה שהכי משנה. כי העניין שלי הוא לסיים את התחרות ולהתגבר לכל הקשיים, ולא משנה מה יקרה, העניין הוא בסופו של דבר לזכות לסיים את הדבר הזה. כי אני לא מקצוען ולא הולך על התוצאה, וזה הדבר היחיד שאני רוצה לעשות. אז כמו שוולט דיסני תמיד אהב לומר, אני עד לפני כמה שנים הייתי בטוח שדבר כזה בלתי אפשרי. היום כמוהו, אני אוהב לעשות את הבלתי אפשרי.